טוב, תודה לחיים. הגיע תורו של חתן השמחה. לפני כמה שבועות שאני סיימתי לקרוא את הספר, אמרתי לדני, תשמע, לפי דעתי יהיה לך הרבה מסתייגים ומתנגדים לספר הזה. אז דני אמר לי, אדרבה, שיביאו תזות מנומקות, מתועדות, ממוסמכות, ואז אני אראה להם ויהיה ויכוח. אז הגיע הזמן להראות להם. תזכור רק שיש לך 20 דקות כמו לכולם, ואתה המכשול העיקרי האחרון לפני ארוחת הערב שלנו. לא, אף אחד לא ייחס לך את הדברים שלי. יש אלק שלי. אתה השתרשת בו עכשיו. טוב. לא הלך לו. טוב. קודם כל, צודק חיים, שאני שמח מאוד לשמוע אנשים שמתנגדים לתפיסתי, אחרת היה למשעמם. והוא גם צודק שאני יכול לקרוא את כולם אל החומש כמו שהוא מצפה. רק שנותנים לי 20 דקות, אני יכול את החומש הזה לעשות בצורה הרבה יותר תמציתית, אבל כיוון שכל הדבר הזה מוקלט, כל אחד מהם ישמע ממני, וזה איום, כן? וישמע תשובות ספציפיות לכל מיני טעונים. אגב, ברוב הגדול של הדברים אני מסכים, כלומר אין ויכוח ענייני כאן על הצד האנליטי העובדתי, אני חושב שהוא מקובל על כולם. ישנו הוויכוח על ההקשר, כלומר האם הובאו כל הדברים הרלוונטיים להקשר הרחב, ואני רוצה לדבר על זה בכמה דקות, אבל כיוון שלא כל היושבים כאן קראו את הספר, אני יודע שזה בושה קשה, ואנשים באמת מתקשים להתמודד עם זה נפשית, ולכן באותה הזדמנות שאנחנו כבר פה, אני רוצה לספר לכם מה אני אומר בספר, כי צוטטתי בכל מיני דברים נכונים, דרך אגב, חוץ ממקרה אחד, אבל אני... לא, דווקא דבריי הובאו בהקשרם, אבל הם לא הובאו בצורה מסודרת ומספיק משכנעת כפי שהם מובאים אחרי בספר. אז אני רוצה לדבר על 8 נקודות, דקה או משהו לכל נקודה. קודם כל, מדובר במצב מאוד ייחודי. חיים, אתה ציטטת את הסיפור הזה על עמי ומדינתי. יש ציטוט עוד יותר יפה שאומר, בישראל יש מיעוט עם מנטליות של רוב ורוב עם מנטליות של מיעוט. שזה לפי דעתי מתאר את המציאות בצורה עוד יותר רחבה. משום שגם היהודים וגם הערבים מסתכלים לא רק על הפרספקטיבה של מדינת ישראל, אלא על כל המזרח התיכון. ולכן נקודת המוצא של היהודים היא אנחנו מאוימים, כי זה מתקשר גם למיעוט, לאיום החיצוני על מדינת ישראל, והערבים אומרים בסופו של דבר הזמן עובד לטובתנו, ולא ייתכן מצב שבו הערבים יהיו כפופים ליהודים. ושני הדברים האלה נובעים מהפרספקטיבה היותר רחבה של כל אחד מהצדדים. אתה הבאת את הדוגמה של התמילים, של עמי ומדינתי עם התמילים, יש לנו דוגמה, אני חושב, יותר מעניינת, הגרמנים הסודטים בצ'כוסלובקיה ערב מלחמת העולם השנייה. גם שם היה מדובר על עמי ומדינתי, ואני רוצה להזכיר לכם איך זה נגמר, ואני רוצה אולי לספר לכם גם על שיחה שהייתה לי עם וצלב האוול, שעסק איש שעל פי כל האמות המידה עומד באמות המידה המחמירות ביותר של שאלות דמוקרטיות, והוא עסק בשאלה איך מונעים לא רק את זכות השיבה, אלא אפילו את פנייתם לבוא ולבקש מעמד ברכוש. הצ'כים ארגנו את הדברים באופן שיהיה בטוח שהדבר הזה לא יחזור, כי הם מבינים יפה מאוד. אז עם דוגמה הייתי הולך לדוגמה הזאת. אוקיי. סליחה, אני מציע שתניח לכל אחד מאיתנו לדבר, כי כל האחרים היו מעודנים, ואני מצליח להעמיד פנים כאילו שאני מעודן, אבל רק תן לי צ'אנס. זה נקרא הרתעה דרך אגב. עכשיו אני רוצה שוב לומר מאוד בקיצור מה הטיעון שלי. נקודת המוצא של האליטות הערביות, של כל מי שקולו נשמע בחברה, ואני מיד אתייחס לקשר, בעיקר בעקבות הדברים של תמי, בין אליטות לבין הציבור הרחב, כי זו שאלה מעניינת, מרתקת, ולא התעלמתי ממנה, ובספר יש התייחסות מאוד נרחבת לעניין, וכשניסיתי לא להביא אותה מספיק נרחבת, אלכס ישב לי על הצוואר ודאג שלא ישמט משם שום מרכיב, אבל נדבר קודם כל על כל מי ש...
מדבר בשם הערבים לא רק ברמה הפוליטית, לא רק המנהיגות הפוליטית, אלא גם האליטות בתחום האוניברסיטאי ובתחום האומנותי, וכל מי שיש לו מעמד בחברה הזאת, או כמעט כולם, חיפשתי את היוצאים מן הכלל, מצאתי מעטים מאוד, אומרים שבעצם עצם קיומו הריבוני של העם היהודי במדינה יהודית, זה לא רק חטא קדמון. כלומר, לא רק נוצרנו בחטא, אלא זה מעוות לא יוכל לתקון. כלומר, את הדבר הזה, מדינה יהודית בארץ ישראל, צריך לעקור מן השורש. אנחנו פרויקט קולוניאלי, נולדנו בחטא הקולוניאליזם, ואנחנו מתקיימים כפרויקט קולוניאלי, ואנחנו מתקיימים כעניין שהוא בלתי לגיטימי, ובסופו של דבר אנחנו ערבים של מדינת ישראל לא נשלים בזה. ואני מאוד ממליץ גם לאלה שלא מוכנים לקרוא 850 עמודים, ואני ממליץ לקרוא, זה מרתק, כן? לקרוא לפחות את מסמכי החזון הערבים, שכמעט כל אדם שיש לו משקל במדינת ישראל חתם עליהם בדרך כזאת או אחרת, כל אדם ערבי שיש לו משקל במדינת ישראל, ותראו את הביטויים שם, הם מאוד מאוד רדיקליים. אני מצטער שאין לי מספיק זמן כדי לצטט מתוך המסמכים האלה, אבל אתם תראו שעצם הקמתנו בחטא ועצם קיומנו בחטא, ולא ניתן להשלים עם זה. ולכן כאן הייתה, ואני נורא מצטער שחבר הכנסת ברכה כבר לא איתנו, בוא נגדיר את זה, עזב את החדר, עזב את החדר, כן. אני באמצע הביטוי כבר הבנתי שאני גולש למחוזות משובבי נפש יותר מדי. כשהוא אומר, אין לי בעיה, זכות ההגדרה העצמית של העם היהודי, אני מקבל את זה. הוא מסתיר את העובדה במתכוון, כאשר הוא מדבר על הקהל הזה, שהוא כמו כל חבריו, אומרים שיש עם יהודי בארץ ישראל, לא העם היהודי בכלל. והוא שואל, מה עושים פה הרוסים? מה עושים פה האתיופים? הם לא שייכים לפה בכלל. שוב, הציטוטים כולם נמצאים בספר. כשהוא מדבר על שתי מדינות, זה לא איזה קיצור, כי הוא רוצה לעשות משפט יותר קצר, אז הוא לא מזכיר שתי מדינות לשני עמים. כי גם כשהוא אומר את המדינה לשני עמים, אז הוא לא מתכוון שיש כאן עם יהודי ועם ערבי או פלסטיני, ואז תהיה מדינה ליהודים, מדינה יהודית ליהודים ומדינה ערבית לערבים, או מדינה פלסטינית לפלסטינים. לא, לא תהיה כאן מדינה יהודית. והוא אומר שהמדינה היהודית זה דבר שהוא יילחם בו, גם אם יהיה שלום, גם אם יהיה הסדר, הוא יילחם בו. ועל כן צריך להבין שכאן יש שלילה טוטלית מעיקרה, מן היסוד, שכל האליטות הערביות מדברות עליה. אני אגיע יותר מאוחר לדיון בשאלה מה זה מעשים ומה זה מילים. אני אגיד שמעשים אני לא מתרגש, ממילים אני מאוד מתרגש. כן? בבקשה? כן, כן, כן. אז הקוד, למשל, שאומרים שתי מדינות, לא אומרים שתי מדינות לשני עמים, כאשר הכוונה היא מדינה יהודית ליהודים ומדינה ערבית לערבים או פלסטינית לפלסטינים. נקודה שלישית, העניין של האליטות הערביות, יש כאן בעיה של המוטיבציות. כלומר, אם אתה תהיה מאוד מאוד רדיקלי ותשלול את הלגיטימיות של המפעל הלאומי של העם היהודי מעיקרו ותנסה להביא עליו, אפרים ציטט את הביטוי הזה שהוא נראה לי מאוד מרכזי בטיעונים שלי, חורבן לאומי. זאת אומרת, להגיד לנו או שתתאבדו התאבדות לאומית, לא התאבדות אישית, אבל התאבדות לאומית, או שלא נקבל את זה ונמשיך להיאבק בכם. כשמישהו בקרב הערבים אומר את זה, אני אינני רואה שום סיבה שהוא יאמר דברים אחרים, משום שמבחינת עלות תועלת, כדאי לו להגיד רק דברים כאלה. כי אם הוא יגיד את זה, העלות היא אפס, כי מבחינת היהודים ההשפעה היא לטווח ארוך, ולפחות בטווח הקצר אין לזה עלות, והתועלת היא נפלאה. תומכים בו הערבים אזרחי ישראל, תומכים בו הפלסטינים, תומך בו העולם הערבי כולו, תומכים בו חלק מהאליטות החשובות, בעיקר בתקשורת ובאקדמיה באירופה, תומך בו עיתון הארץ, מה חסר לו? הכל טוב. העלות כמעט אפסית, התועלת היא נהדרת, לכן אני לא מצפה שהדברים האלה ישתנו. וכאן קורה משהו שעמדה בהדרגה הופכת למרכיב של הזהות.
וזה בעיניי הבעיה העיקרית. הדורות שמתחנכים בקרב הערבים אזרחי ישראל לומדים שמדינה יהודית היא תופעה בלתי לגיטימית מעיקרה, ואסור להשלים איתה, לא רק שהיא נולדה בחטא. ממזר נולד בחטא, אבל במשך הזמן, כך וכך דורות, אני לא מתמצא בתקנות, הוא יכול לחשב אדם שהוא לגיטימי לכל עניין ודבר. כאן לא. החטא הקדמון הולך איתנו הלאה. וכאן אני מגיע לשאלה קריטית, שבעצם נוגע לחלק גדול מהוויכוח שהתנהל כאן היום בערב. יש דיסוננס בתוך העמדות של ערבים אזרחי ישראל. אני לא מדבר עליהם כמקשה אחת. אני כן עושה את ההבחנות. הם לא מוצאות חן בעיני חלק מהאנשים. אני בכלל הייתי צריך להתחיל את כל התגובות שלי במילים סבבוני אופטימיסטים. כן? זאת אומרת, יושבים פה אנשים שסובלים ממקרה טרמינלי של אופטימיזם. כן? זה דבר קשה, אני לא מכיר חיסון כנגד התופעה הזאת. והאופטימיזם שלהם מתמקד, ויש יסוד, יש גרעין של אמת. הדברים שתמי הציגה כאן לא הפתיעו אותי. יש יסוד לטעון הזה, שאומר, יש דיסוננס בתוך העמדה של הציבור הרחב. אכן נכון. חלקים גדולים שאומרים, אנחנו גאים בהיותנו במדינת ישראל, תתפלאו, יש אחוזים לא בודדים שאומרים, אני נעלב ששורפים דגל ישראלי, ויש מקרים מאוד קיצוניים שבהם אפילו אומרים, אני אוהב את ישראל. כן? דבר לא פשוט להגיד אותו. לא פשוט להגיד אותו. השאלה היא, מה קורה בהתנהגות הקולקטיבית? זאת אומרת, אותו אדם, שאני אומר אני אוהב את ישראל, אני לקחתי במשאל אחד שאני עשיתי, ועשיתי הרבה פחות מהעבודה שתמי עושה באופן שיטתי, כי אני רק רציתי לבחון כמה שאלות מאוד מעניינות. בדקתי מה אומרים אותם אנשים שאומרים אני אוהב את ישראל, אותו אדם גם אומר, אני תומך בזכות השיבה. אותו אדם גם אומר, אני מקבל את מה שנאמר במסמכי החזון הערביים. אני תומך במה שנאמר במסמכי החזון. עכשיו, לא מעניין אותי אם הוא קרא את זה או לא. לא מעניין אותי אם יש משהו שאני למדתי במזרח התיכון הרבה יותר מאשר, הרבה מעבר לשאלה של הערבים אזרחי ישראל. מה שקובע זה מילים. לאורך זמן, מה שמעצב את הזירה הפוליטית ומה שמעצב את ההתנהגות הפוליטית של הקולקטיב, הוא לא רצונותיו של הפרט, אלא התנהגותו של הקולקטיב. אגב, זה לא דבר חדש, אנחנו יכולים לראות את זה לטוב ולרע, שיש הבדלים בין התנהגות הפרט והתנהגות הקולקטיב. אם אתם הולכים בשכונה רדופת פשע ותראו נער בן 15, אני מציע לכם להיות רגועים בדרך כלל. אם תראו תריסר נערים בני 15, אני מציע לכם לברוח על חייכם. הקולקטיב מתנהג אחרת, יש דינמיקות פוליטיות בתוך הקולקטיב שהוא מתנהג אחרת מאשר הפרט. אם אותו אדם שאומר אני אוהב את ישראל גם מצביע לעזמי בשארה או לזחלקה או לטיבי או למי שבעצם אומר אותו דבר בלבוש אחר, מוחמד ברכה, וחבל שהוא לא פה, כי הייתי רוצה לומר את זה בפניו, הייתי מעוניין מאוד לשמוע את תגובתו לעניין הזה. אם בסופו של דבר הוא אומר, מי שמייצג אותי אל מול היהודים, זה מי שאומר שאין להם כקולקטיב זכות קיום במדינת לאום שמייצגת את העם היהודי, כשהם מדברים על זכות הגדרה עצמית, הם מגדירים בשבילי את ההגדרה העצמית שלי, ואומרים, אתה צריך שההגדרה העצמית שלך תהיה שהעם יהודי יש רק במדינת ישראל. אבל אין עם יהודי בעולם, ולכן איך אפשר היה להביא לפה את כל האנשים שאין להם מה לעשות פה, שאין להם שום זיקה לכאן, כמו שרידי השואה מיד אחרי הקמת מדינת ישראל, יהודי ארצות ערב בשלב יותר מאוחר, הרוסים בשלב יותר מאוחר, האתיופים בשלב יותר מאוחר. כלומר, מה אתם עושים פה? אין לכם זכות להיות כאן. ולכן אני אומר, כל הנתונים שהביאה תמי נכונים ונכונים מובן מאליו, אבל אני אפילו מקבל את הניתוח לגבי המציאות הזאת. השאלה היא איך מתרגמים את כל זה להתנהגות פוליטית. אני לא מתעניין בשאלה מה ערבי חושב בליבו פנימה. אני משאיר את זה לקרדיולוגים ולאמא שלהם. אני עוסק בקולקטיבים, לא
אני לא עובדת סוציאלית, אני מנסה להבין התנהגות של קולקטיבים. רצונותיו של הפרט מעניינים אותי רק כמרכיב של התנהגות הקולקטיב. האם נזיר ואני היינו יכולים לחיות באותה מדינה ולהרגיש מצוין אחד עם השני עם העמדות ששמעתי פה? כן, עם זה אין לי בעיה. ברמה הזאת, מה קורה עם הרמה של הקולקטיב? למה למשל כאשר יש במדינת ישראל הפגנות בכל מיני נושאים, כל ההפגנות כמעט בלא יוצא מן הכלל, אולי מישהו יצביע לי על איזה יוצא מן הכלל בודד, זה הפגנות עם דגלים של מדינה פלסטינה, עם דגלים של הפלסטינים, לעתים קרובות דגלים של חמאס, דגלים של חיזבאללה, לפעמים אפילו תמונות של בן לאדן, ואין אפילו לרפואה דגל ישראלי לצד הדגל הפלסטיני. אבל בוודאי לא איזה הפגנה שאומרת, רגע אחד, טוב לנו לחיות כאן. אני מיד אגיע לנקודה הזאת. בזירה הציבורית, במרחב הציבורי, הדבר הזה לא מתגלה. ובעיניי מה שחשוב זה לא מה שנאמר בין אנשים לבין עצמם, אלא במרחב הציבורי וההשפעה הפוליטית, וההשפעה של זה על העמדות של היהודים כלפי הערבים. כי למשל, ששואלים, האם אתה מוכן שיהיה כאן ראש ממשלה ערבי? התשובה לא, היא לא תשובה גזענית, היא גם לא תשובה מדירה, כי אנחנו לא רוצים ערבי. היה נורא מעניין אותי להכניס לתוך המשאל שלך דרוזי, ותראי איך משתנים, ישתנו המספרים, אני כמעט בטוח. נבדוק. בבקשה? אוקיי, בוא נבדוק. זה יכול להיות מעניין. אבל אם היהודים מרגישים בצדק שהמדינה היהודית נמצאת תחת איום, אגב, גם באירופה וגם בעיתון הארץ, כן? לא רק בקרב ערבים, אז הערבים אומרים לפחות ראש הממשלה שיהיה יהודי. זה לא מעיד על הדרה, זה אומר יש כאן מאבק, והמאבק האם תהיה מדינה יהודית או לא מדינה יהודית, ואם לא יהיה פה ראש ממשלה יהודי, בטח לא תהיה מדינה יהודית. ולכן אני רואה את זה בפרספקטיבה אחרת. שוב, כל הניתוחים האלה כבודם במקומה מונח, ואני מקבל אותם כמשקפים את עמדות הציבור. אין לי ויכוח על זה. השאלה, הוויכוח הוא, כמו שתמיד בינינו ובינינו, ובעצם כל מי שבא פה זה אנשים שלא מסכימים למסקנות שלי, למרות שהם מסכימים לנתונים שלי. חוץ ממוחמד ברכה, נדמה לי, אפילו עם נזיר, אין לי הרבה הבדל בניתוח, בצד האנליטי, אלא בעיקר בשאלה מהי המסקנה. ובזה אני רוצה להתמקד. שתיים, שלוש נקודות מאוד קצרות על העניין החברתי-כלכלי. קודם כל, נורא נוח לי שיורם גבאי, שהוא כלכלן מקצועי, בא ואומר שאני צודק, זה נורא מוצא חן בעיניי, ואחר כך הוא אומר שהוא אופטימי. אז בסדר. אבל בוא נגיד דבר אחד שבו אין ויכוח איתי בצד האנליטי, שחוץ מהדברים של ברכה, שאני, חבל שאין לי זמן להתמודד איתם, אבל בוא נגיד דבר אחד מאוד ברור. העובדה שהערבים נמצאים במצוקה כלכלית, אגב, מגזימים במשקלה לאין שיעור, בגלל שהביטוח הלאומי מרמה את כולנו בסיפור של מדד העוני, לצערי אין לי זמן לטפל בזה, זה נושא מרתק בפני עצמו, ועשרות עמודים בספר מוכיחים את זה באופן שאי אפשר להתווכח, אפילו חיים מנענע בראשו, כך ש... זה לא מילה שאני בעדך, אני... לא, לא, אני יודע, אתה נגדי, אחרת לא נהיה חברים, יש גבול, כן? יש גבול, הרי אחרת החיים יהיו משעממים, מה נשב אחד מול השני ונגיד mutual admiration society, לא, זה יהיה בלתי נסבל. כדי שישתנה המצב החברתי-כלכלי, הערבים צריכים לעבור שינוי תרבותי. אגב, החרדים צריכים לעבור שינוי תרבותי. וזה לא תלוי בכלל, או תלוי רק בשוליים, בשאלה מה תעשה מדינת ישראל בתחום הזה. כי לבוא ולהגיד לא משקיעים מספיק בערבים, יופי, משקיעים בחרדים, מיליארדים על חשבוני לחרדים, וזה עושה אותם במצוקה כלכלית יותר קטנה? לא. וכל הסיפורים, צריך לעודד את הערבים להצטרף לשוק העבודה. יופי. האם מישהו מכיר במדינת ישראל מצב שבו מפלים לטובה נשים ערביות נוצריות? אני לא מכיר. למה נשים ערביות נוצריות עובדות בשיעור יותר גבוה מאשר היהודיות? כי הן רוצות לעבוד. למה נשים ערביות כמעט ולא עובדות? כי הן לא רוצות לעבוד. עכשיו, האם עדיין צריך ליצור את התנאים שיעשו לכולם את שוק העבודה יותר נגיש? כן. אבל צריך תמיד לשאול מה הדבר המכריע ומה הם הדברים שנמצאים בשוליים. זה תמיד מזכיר לי את הסיפור של אדם ששקוע עד פה
בבוץ, אני הבטחתי להיות פה מנומס, אני אקרא לזה בוץ, הוא שקוע עד פה בבוץ, והוא יושב ומנקה לעצמו את הציפורניים. האם יפה שהציפורניים נקיות? כן. אבל האם אתה קודם כל שקוע בבוץ? הבעיה של הכלכלה והחברה הערבית זה שאותו שינוי עמוק שעברו היהודים שהגיעו ממדינות ערביות, בעיקר כאלה שהגיעו בלי האליטה שלהם, עשו במהלך דור אחד, אחד ההישגים האדירים של החברה הישראלית, משום שהם אמרו, אנחנו רוצים לחיות בעולם המודרני, אנחנו רוצים להיות יצרניים, אנחנו רוצים לדאוג למשפחתנו, לכן צריך לעבור שינוי תרבותי, לכן האישה צריכה לצאת לעבודה, לכן את גודל המשפחה צריך להתאים ליכולת שלנו, לנו לפרנס אותה. זה דבר שלא קורה רק בישראל, לא אצל חרדים ולא אצל ערבים מוסלמים, למרות שהוא יכול לקרות אצל ערבים, עובדה הוא קרה אצל ערבים נוצרים. הוא יכול לקרות אצל ערבים, עובדה הוא קרה בכל העולם הערבי או ברוב המכריע של העולם הערבי. פה לא, כי כאן יכולים הערבים המוסלמים והחרדים לחיות על חשבון היהודים הלא חרדים והערבים הנוצרים. הגורם היצרני במדינת ישראל זה יהודים לא חרדים וערבים נוצרים. נכון שמשקלם של הערבים הנוצרים הוא קטן, אבל ברמה העקרונית גם הם תורמים על ידי התנהגות אחראית בתחום החברתי-כלכלי, וזה לא יקרה. וכמו שרק בישראל החרדים מתנהגים ככה, לא בברוקלין, לא באנטוורפן, רק פה, כי אנחנו מממנים אותם, גם הערבים המוסלמים עושים את זה רק פה, ולא במצרים ולא באיראן. נדמה לי שגם במצרים ובאיראן יש קצת מוסלמים, אני פעם אחרונה שבדקתי. זה לא האסלאם מחייב אותם, זה העובדה שאנחנו מאפשרים להם לעשות את זה. עד כאן בנושא הענייני, ועכשיו לשאלה לאן הולכים, ואני אנסה לעשות את זה מאוד בקיצור, ואני אומר כך, אני מציע וגם בספר, כך מסתיים הספר. הספר מסתיים בפרק ששמו מאשליות פתרון לבקרת נזקים. יש מצבים שאין להם פתרון. אני אינני רואה לדבר הזה פתרון. גם לא בנוסחה של חיים. אם אפרים עוד ירשה לי, אני עוד אגיב. אבל אם לא, אני אסיים אחרי החלק הזה. אני... מה? לא? אתה... אתם תסדרו ביניכם, נעשה מואמרה, לא יהיה, בסדר. אני מציע לעשות שני דברים. לעשות את מדינת ישראל יותר יהודית ויותר דמוקרטית. יותר יהודית על ידי כך שבניגוד לרצון הערבים, אנחנו נדגיש את היותה של מדינת ישראל מדינה יהודית. למשל, לפי דעתי צריך לתת בין שתי שפות רשמיות מעמד בכיר לשפה העברית. כשפת המדינה. ערבית יכולה להישאר שפה רשמית. אנחנו בסטנדרט הרבה יותר גבוה מאשר הטובים שבקרב האירופים, בסטנדרט הרבה יותר גבוה מאשר אירופה בנושא הזה, בנושא הלשוני. אפשר לתת כאן יותר דגש, זה לא ימצא חן ביניהם, חבל. במקביל, יש לנו אינטרס לשרש כל אפליה בלתי עניינית. רבותיי, יש אוסף שלם של אפליות ענייניות, שלמשל לא נותנים לבן אדם בן שש לנהוג במכונית, כן? אוסף שלם של אפליות ענייניות. כל אפליה בלתי עניינית צריך לשרש כלפי ערבים וכלפי כל אחד אחר במדינת ישראל. עכשיו, האם זה יעזור? לא. האם זה ייצר רצון טוב? לא. ככל שהם יהיו יותר משכילים, הם יהיו יותר עוינים. ככל שהם יהיו יותר משכילים, ככל שמצבם הכלכלי יהיה יותר טוב, אני מניח שהם יהיו יותר עוינים. אבל המטרה העיקרית שלי היא לא לשאול את עצמי מה זה יעשה להם, אלא מה זה יעשה לנו אם אנחנו לא נעשה את זה. לנו יש אינטרס משל עצמנו, ואם מישהו אחר רוצה ליהנות מזה, בבקשה, לקיים מדינה שיש בה כמה שאפשר פחות אפליה. אין בעולם חברה בלא אפליה, אין מקום מושלם, בכלל הדבר המושלם היחידי שאני מכיר זה אידיוט מושלם, ובתחום הזה יש, נחשפנו להרבה דוגמאות. אין שלמות, אבל אתה יכול להמשיך במהלך מאוד מאוד מרשים שכבר מתקיים, ושמחתי שיורם גם אישש את הדברים האלה, שהתופעה הזאת כבר תפסה תאוצה, והמגמה הזאת צריך ללכת. עכשיו, האם זה יפתור את הבעיה? לא. אבל זה יאפשר לנו לחיות איתה כמו שחיים עם בעיות חסרות פתרון.
כל חברה חיה עם בעיות חסרות פתרון. לעוני אין פתרון, לפשע אין פתרון. כל השאלה היא איך אתה מוריד דבר מרמה בלתי נסבלת לרמה נסבלת. ואני מדבר על להוריד את זה לרמה נסבלת. יש לי עוד כמה דקות להשיב או שכבר סיימתי? 3 דקות. אז בוא נגיד יש לי 3/4 דקה לכל אחד מכל אחד מן הדוברים. אני בעצם אתמקד בנקודה אחת שנוגעת, שהוזכרה הרבה פעמים. האם נכון שלערבים בישראל יש חיים טובים והם מכירים בזה? כן. א', יש להם חיים טובים, הם לא מכירים בזה ברמה האידיאולוגית הקונספטואלית, אבל כשאתה שואל אותם על הדברים היותר ספציפיים, הם מכירים בזה. האם הם רוצים לעזוב את מדינת ישראל? לא. במדינת ישראל טוב להם. האם זה אומר שהם משלימים עם קיומנו כמדינת לאום יהודי? לא. הם ימשיכו להילחם נגדנו, מצבם ילך וישתפר בזכותנו, בעיקר. את רוב הנכסים במדינת ישראל שמהם נהנים הערבים, נכסים בכל התחומים, כולל בלתי מוחשיים, מייצרים בעיקר יהודים לא חרדים. אמרתי גם ערבים נוצרים, אבל בעיקר יהודים לא חרדים. למה לא להיבנות מזה? למה לא לחיות חיים יותר טובים כאשר מישהו אחר מייצר את זה בשבילכם? בוודאי. למה לא? האם הם מכירים בזה שטוב להם כאן בהתנהגות שלהם? כן. האם הם ממשיכים להילחם בדבר הקריטי מבחינתנו של מדינה יהודית? כן. במקביל, אין סתירה בין השניים. ומילה אחרונה, כדי שחיים לא יצא מפה בכלל עם חיוך על הפרצוף, זה... אתה רואה? זה השאלה של מה יקרה אם יהיה הסדר. אגב, הם אומרים את זה. אם תהיה מדינה פלסטינית, והמדינה הפלסטינית, למשל, כאשר המדינה הפלסטינית, כאשר נדמה להם שיש במדינה הפלסטינית מישהו שמוכן לוותר על זכות השיבה, אני יכול להרגיע אותם, אין סיכוי, כן? אבל נניח שהיה דבר כזה. מי הראשון שמתקומם? מי הראשון שצורח, אל תעשו את זה? מי בא לאבו מאזן ואומר לו, בשום פנים ואופן אסור לך לעשות את זה? משלחת של הערבים אזרחי מדינת ישראל, והם אומרים למה? כי אם אתה תקבל את זה שיש מדינה יהודית, אין זכות שיבה. ואם אין זכות שיבה, מדינה יהודית תיקון אם היא תיפרד. עכשיו, אין לי ויכוח עם חיים, והוא יודע את זה, על השאלה לאיזה כיוון צריך ללכת. אני אפילו חד צדדיסט, זאת אומרת, מכיוון שלא יהיה הסכם, אני שמח שזה מוקלט, ואין שום סיכוי שיהיה הסדר עם הפלסטינים, אני אומר, כיוון שאני כל כך לא רוצה להיות שם, אני רוצה לצאת משם באופן חד צדדי, כולל ממזרח ירושלים. אוקיי? או מאותם חלקים של מזרח ירושלים, השכונות, וגושי התיישבות, לא משנה. אבל בגדול, לצאת משם. כשזה ייגמר, זה לא ייגמר. אבל אם זה ייגמר, אז הם יגידו, ועכשיו, הם אומרים לנו כבר עכשיו שהם יגידו אז. ועכשיו, נגד זה שמדינת ישראל היא מדינה יהודית. לכן אני אומר לעצמי דבר כזה. אנחנו נחיה כאן באופן מתמיד, במתח של בעיה בלתי פתירה עם אוכלוסייה שמצבה האובייקטיבי הולך ומשתפר בזכותנו והיא נאבקת בנו יותר ויותר. זהו נתון, וזה נתון מבחינתי לא רע. זאת אומרת, אני יודע באיזה מצב אני נמצא, אני יודע דרך אגב שסביבי המצב הולך ונעשה רע יותר, כשאנחנו מדברים על זה שהמצב יכול להשתנות, לעתים קרובות באים אליי אנשים, בעיקר כאלה כמו חיים, באים ואומרים לי, אתה כל הזמן, אתה סטטי, אתה לא רואה את הדינמיקה. אני רואה את הדינמיקה, הדברים נעשים יותר רעים. כן? זה כמו האמירה הידועה, one day I was sitting gloomy in my room, and then a voice came out of the darkness and said, cheer up, things could be worse. So I cheered up, and sure enough, things did get worse. כן? תסתכלו על מה שקורה במזרח התיכון, כאן קוראים דברים שכולם שליליים. חבל שאין עוד איזה 3-4 שעות, הייתי מסביר לכולם למה. הכל שלילי מסביבנו. אבל, איך נאמר, מסביב יהום הסער, אך ראשינו לא ישך. זאת אומרת, מי שרוצה, ובזה אני מסיים, זאת המילה האחרונה. מי שרוצה, לדבר על פסימיות ואופטימיות, אני מציע לו לומר כך, מבחינת האתגרים שמדינת ישראל עומדת בפניהם, אין סיבה להיות אופטימי.
מבחינת היכולת שלנו להתמודד עם האתגרים האלה, אין סיבה להיות פסימי. כך שבשורה התחתונה אני אופטימי, אני אומר, יהיה רע ונסתדר עם זה. כי אנחנו לאין שיעור הרבה יותר חזקים ממה שהיינו אי פעם. ואני, יש איזו בדיחה שאני מספר לכל אחד, ויש כאלה שנמאס להם לשמוע את זה, לא יעזור, בזה אני מסיים. יום אחד, הקודש ברוך הוא נמאס לו מאמין האנושי, והוא אומר, אני הולך להביא מבול, אבל מבול, כמילפו, לא נוח, לא תיבה, לא עלי זית, לא יונה, מבול. ואז הוא קורא אליו את שלושת המנהיגים של הדתות המונותאיסטיות הגדולות, ואומר, לכו אל עמכם, תגידו להם שבעוד שבועיים כל הדבר הזה יסתיים. בא הנוצרי, הולך אל עמו ואומר, תראו, חטאנו, פשענו, יש לנו שבועיים לעשות מעשים טובים, להתפלל, אולי יתנו לנו להיכנס לגן עדן. בא המוסלמי ואומר, עשינו כל דבר בצורה כל כך מושלמת עד עכשיו, בואו נעשה את זה עוד שבועיים. בא היהודי ואומר, חבר'ה, יש לנו שבועיים ללמוד איך לחיות מתחת למים. תודה רבה.